ועכשיו לפינתו של דודי פטימר, מייסד הדודיפדיה, צדיק מוזיקה, בן אדם שממש מבין ומכיר את המוזיקה הישראלית על בוריה, והיום הוא יביא לנו משהו שאני ממש אוהב. שלום לך דודי, מה המצב? אהלן קובי, חג שמח, מה שלומך? בוא נשיר ששלחת לי, והיה פצצה. כן, זה האמת, זה קרוב מטורף שדי התפספס, כאילו לא מכירים אותו כל כך, וזה לדעתי הקדים את זמנו. אני חושב שהעטיפה פישלה. למה העטיפה? העטיפה נראית קצת מרוטה, והמוזיקה נראית ממש כלשמת פצצה. כן, זה נכון. בזמנו לא השקיעו כל כך בעטיפות של תקליטים, ובימים של תקליטים, אגב, של ויניל, אז לפעמים אתה קונה תקליט לפי העטיפה. לי זה קרה, שראיתי עטיפה, אמרתי, אני קונה את זה על בליינד, לא יודע מה יש בפנים, קונה. אז כן, אז מדובר בזמר בשם ג'קי בר-און. ג'קי בר-און. כן, ג'קי בר-און, במקור זה יעקב כהן, אוקיי? הוא נולד במרוקו, וג'קי בר-און זה כאילו ג'יימס בראון, כאילו ג'קי בראון. אז הוא בכלל, כבר בצרפת, הייתה לו להקה, הוא נולד במרוקו, גדל בצרפת, ובצרפת הייתה לו להקה בשם Bunch of Soul. אז אלו היו שנים של להקות קצב וכל זה, וכשהוא עלה לארץ, וזה הוא התחיל להתברר ככה במועדונים המקומיים, קליפסו, שהיה ברמלה, וכל המועדונים של רחוב המסגר, והקריש, וכל זה, והוא היה סולן של להקת הסולמן. להקת הסולמן הייתה להקת סול פרופר, להקה שנגנה Earth, Wind and Fire, וכל הדברים האלה שהלכו אז, ג'יימס בראון וכו'. הוא כתב גם שירים ללהקה הזאת, אבל אחרי זה הוא פנה לקריירת סולו, ואז הוא הוציא ב-1979 אלבום ראשון בשם אל תנגנו את השיר הזה. אדיר, איזה יופי. אל תנגנו את השיר הזה. גדול. תגיד, האלבום כולו, יש לך אותו? כן, כן, האמת שג'קי העביר לי אותו. אתה העלית אותו ליוטיוב שלך? כן, כן, הוא נמצא ביוטיוב. כל האלבום? נמצא ביוטיוב. כל השירים, כן, יש שם כל מיני שירים מגניבים, כמו אפילו שיר מחווה לאלוויס, גוד ביי אלוויס. וכל מיני שירים שעסקו בעניין החברתי של אותה תקופה, והשיר שאנחנו נשמע בהמשך. ואני כל כך הולך לשמוע את כל האלבום הזה. זה אלבום נהדר, אני ממליץ לך, ואגב ראיתי במקרה סתם שראית אותי ביוטיוב, שהוא הוציא היום שיר, ויש לו 7 תחיות, אז ייכנס. מה, שיר חדש? שיר חדש, כן. גדול. איפה הוא? מה הסיפור שלו? אז הוא הוציא את האלבום הזה. הוא הוציא את האלבום הזה, זה לא כל כך הצליח, כי זה עניין של מומנטום וכל זה. אחרי זה הוא ניסה את מזלו בקו צרפת בלגיה, הקליט איזה מחרוזת ספרדית ב-80s בחול, וזה לא כל כך התרומם, והוא מופיע בכל מיני מועדונים כאלה של רואי ועדים, ועדי עובדים וכל זה. וואלה. וכן, ולמעשה השיר שאנחנו נשמע, איפה הכסף? איפה הכסף? תקשיב, אפילו גם את זה הוא הקדים. כן, הוא סיפר שהשיר הזה נכתב בזמן מצוקה כלכלית, בסוף ה-70s, ובגלל הסיבה הזאת הוא גם העד קצת את הקריירה, כי לא, בכל זאת צריך לממן, אז היה צריך לממן תקליטים ומשפחה וכל זה. והוא טוען שהשיר רלוונטי גם להיום. אז אנחנו נשמע את ג'קי בר-און. בוא נגיד שהפאנק הוא תמיד רלוונטי. נכון, אני מסכים איתך. אז we got the funk, בוא נשמע את ג'קי בר-און בשיר. ובוא נמליץ לאנשים לשמוע ביוטיוב את ג'קי בר-און. כן, תחפשו בערוץ של דודי פטימר, ואתם תמצאו שם המון המון תופינים יפים, וג'קי בר-און זה ממש מעניין. ממש אהבתי. איפה הכסף? איפה הכסף? בכסף לא קונים איפה הכסף?
הזה הוא מה שרק נשאר לי. השיר הזה הוא מה שרק נשאר לי. השיר הזה הוא מה שרק נשאר לי. השיר הזה הוא מה שרק נשאר לי.